אזרחי ישראל, חג שמח. אני כמוכם חגגתי את חג הסוכות, קצת שונה מתמיד. זה חג סוכות בלי אושפיזים. אני יודע, זה שונה, אבל אני מבקש מכולם, חרדים וחילונים כאחד, לשמור על ההנחיות. הנחיות הסגר הן לא נגדכם, הן נגד הנגיף. ואם נפעל כולנו יחד, אנחנו מנצחים את הנגיף הזה. אני קיימתי היום שיחות גם בנושא הבדיקות המהירות, גם בנושא הכלכלה, גם בנושאים אחרים. סביב השעון, עובדים. כדי לנצח את הנגיף. עכשיו, יש כאלה שכבר אומרים שיש להם אופטימיות זהירה, שהסגר כבר מתחיל לעבוד, לעשות שיטוח של עקומת הגדילה. אני יותר זהיר מהזהירים. אני רוצה לחכות לפחות שיעברו עשרה ימים, לפחות עשרה ימים. זה אומר שאת ההחלטות על המשך הסגר, אחרי מוצאי שמחת תורה, אנחנו נקבל רק ביום חמישי. ובינתיים נדון מחר בקבינט על נתוני היציאה ארוכי הטווח מהקורונה, המעבר משלב לשלב, שמירת uh, האוכלוסייה המבוגרת, ועוד uh, הגדלת הקנסות והגברת המשמעת והאכיפה, כי זה הרי בנפשנו. אני מבקש מכם כולכם להתאחד כמו ארבעת המינים לטובת העם שלנו ולטובת כל אזרחי מדינת ישראל מול מגפת הקורונה העולמית. אנחנו ננצח.